אני יגאל, יגאל בן משפחה. יגאל הוא הבן של אח של סבתא שלי, ואני זוכר כמובן בן משפחה מדהים. ואחד הדברים שאני לפחות לא אשכח לו זה שאני לפני שנה וחצי איבדתי את הבן אדם הכי יקר לי בעולם, שזה היה סבא שלי, והוא הגיע לנחם. וזה לא מובן מאליו, אתה יודע, זה לא המשפחה הקרבה הכי קרובה, והוא עשה את זה בחיוך גדול. ולראות אותו, אתה יודע, היום בקבוצת וואטסאפ שלי, שהשם שם לא מופיע יותר, לפעמים הוא היה שולח ומנסה לשמור על קשר ושואל לשלומי, זה חור. אבל הרבה מאוד מעם ישראל איבדו את האנשים היקרים להם, גם אנחנו, המשפחה שלי חלק מהם, והגיע זמן נקמה בו אז. בהחלט.